46. Politiekorpsen van 10 Europese landen hebben een grote mensensmokkelbende opgerold. 75 bendeleden zijn opgepakt, waaronder 3 in Nederland. המצב שלו קשה. לא נשאר הרבה זמן. איזה דיכאון. ביום רביעי הקרוב היום הולדת שלי, ודווקא עכשיו זה קורה. נפתל, מה יום הולדת עכשיו? אתה קל לך לדבר, יא זקן. אתה לא צריך עכשיו לשלוח 1,700 SMS'ים אישיים לביטול. זה כל כך חלש! שמישהו יביא לו רדבול! עכשיו! דנה. כן, פאפה, זו אני, דנה! תגידו, היה כבר דיבור מי מחליף את פאפה בתפקיד הבוס? מה אתה מתית? פאפה עוד בחיים. ברור, סליחה. אז מה אתה אומר, נפתל? אולי במקום שגבר יחליף את פאפה נפתל, נביא אישה? טוב, דנה. כולנו יודעים מי באמת יהיה היורש של שבט נפתל. אנחנו רק מחכים שהוא יחזור מ-LA. אתה לא מדבר על קריס נפתל. מי זה קריס נפתל? אני קריס נפתל. שלום לי שהגעתי. Christopher Naftal was born in Farmington, New Hampshire and moved to Los Angeles when he was 12 years old for business reasons. And business was good. קריס, אם לא הייתי שנה סועה? אז באמת מזל שהגעתי. אני יודע בדיוק מה לעשות. אני אעביר את הליין של גריירס, שייבה והחנונים במקום הליין של רונן דניאל והקייס ביום שלישי, ואני אחבר אותם עם אליאסי ליום שישי. את שאר הליינים אני פשוט אמחק, ואת הליין בעלים אני אעביר ביום רביעי מהמורפיום מלמד במקום הליין של רון וענן בהיפ-הופ. מה אתם אומרים? פאפה נפתל! אף אחד לא נוגע לי בליינים.